צריך דבר שמדליקים בו, על גבי דבר שהם מדליקים בו. אם לעבות הפתילה כדי להוסיף אורה, אסור. ואם להקשות הפתילה כדי שתהיה עומדת ולא תשתלשל למטה, מותר. למדנו שיש רשימה של דברים שאסור לעשות מהם פתילות לשבת. נרות של שבת, הפתילות שלהם צריכות להיות עשויות מחומר כזה שהאש תופסת בהם יפה. אבל אם האש מסכסכת בהם, או מסכסכת בהם, אסור להדליק אותם לכבוד שבת מהחשש שמי יבוא להטות בשבת. זו הרשימה שיש לנו בתחילת במי מדליקין, לא בלחש, לא בחוסר, לא בחלך, לא בפתילת העידן, לא בפתילת המדבר, לא ברכה שעפני המים. כל אלה היא רשימה שפתילות שהאש מסכסכת בהן. האש לא תופסת בהן יפה, ויש חשש שמי יבוא להטות. לכן אסור להדליק בפתילות ההן. אז לוקח פתילות שעשויות, כמו שכתוב הרמב״ם, לוקח דווקא פתילות שעשויות מפשתה נפוצה, מבגדי שש, צמר גפן, מאלה עושים פתילות, מקוטנה, מזה עושים את הפתילות. מה יהיה הדין אם הוא ערב, קרח, דבר שמדליקים בו, על גבי דבר שהם מדליקים בו? לקח, נאמר, למשל, סיב של הדקל, שלמדנו שאסור להדליק בו, וקרח על הסיב הזה, קרח את הפשטן. האם מותר להדליק? יש כאן תערובת עכשיו. חלק מהפתילה הזאת לא ראוי להדליק בה, וחלק מהפתילה הזאת ראוי להדליק בה. האם מותר להדליק בה בכבוד שבת כך או לא? כותב הרמב״ם, זה תלוי לשם מה הוא עשה כן. אם הוא עשה את זה כדי להעבות את הפתילה, כדי שתדלק יותר טוב, פתילה עבה, דולקת אש יותר גדולה, אז הוא רוצה להעבות את הפתילה בשביל שתדלק יותר טוב, אסור. יש כאן חלק מהפתילה שאסור להדליק בה. אבל אם אין כוונתו להעבות את הפתילה כדי שתדלק יפה, אלא כוונתו רק להעמיד את הפתילה שלא תשתלשל למטה. הפתילה שלו, של צמר גפן, בשמן נופלת. הוא צריך איזה תומך שיתמוך אותה, איזה עמוד שעליה היא תעמוד. אז לכן הוא לקח את הסיב של הדקל שהוא חזק יותר, הוא עומד, ועליו הוא קרח את הפתילה הזאת. כל המטרה שלו מה היא? בשביל להעמיד את הפתילה הזאת. אז כיוון שהמטרה שלו להעמיד, מותר לו לשים את הפתילה הזאת לכבוד שבת. היה פעם, אני זוכר, מכרו פתילות שהם היו שעבה, פתילה ששעבה, והיא הייתה כרוכה על חוט ברזל. שמו בפנים חוט ברזל, עטפו אותו בשעבה, וכך היו מדליקים בזה באופן הזה. למה עשו את החוט ברזל הזה? שהפתילה תעמוד, שעבה לא עומדת סתם. אחר כך עשו שיטות אחרות, אבל אז היה שיטה כזאת. מה הדין של הפתילה הזאת? מותר להדליק בה, למה? זה שעשה חוט ברזל, מה הכוונה שלו? שידלק יותר טוב? לא, הכוונה שלו שהיא תעמוד הפתילה. לכם מותר. כל שכן שמותר להכניס את הפתילה בתוך צינוריות של ברזל. יש צינוריות כאלה של ברזל, בתוכם שמים את הפתילות של הצמר גפן או הכותנה. אז הוא רוצה להעמיד את זה בתוך מותר. למה? מישהו שזה להעמיד. וזה גם לא כרוך ביחד. זה לא דומה למה שאנחנו יודעים כאן. זה בלפרד וזה בלפרד, רק שהוא נמצא בתוכו. גם כן מותר לשים פתיל צף. הפתיל צף הזה, הפתילה עצמה היא באמת עשויה מפשטן, טיפה מצופה בשעבה, זה הפתילות של היום, רוב הפתילות של היום הם פשטן מצופה בשעבה, או כותנה מצופה בשעבה, והצלחת הזאת שנותנת לצוף, זה עשוי מקנבוס או משעם, דבר כיוצא בזה שהוא חומר רך, חומר קל, שצף על גבי המשקה. אז זה מציף את הפתילה, ודאי שמותר, כל הכוונה פה זה להעמיד את הפתילה. אין כוונתו להשתמש בחומר הזה כדי להדליק, אלא כוונתו להעמיד את הפתילה שלא תשתלשל, תטבע בתוך השמן, רוצה שתצוף כדי שיוכל לקיים את המצווה. אז מותר להשתמש בדברים האלו כדי להדליק נרות של שבת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.